שותה עוד כוס קפה ואל מולי כך את יושבת ואיך זה מבפנים עולה מוכרח לדעת מה את חושבת ואיך זה בלילות הרבה נופלים לרק שמי הפחד ואיך זה כל כך מפתה לשים את הקץ אל מה שיחד כי לפעמים במסע ומתן מורידים אותנו נמוך וזה קורה ביני ובינה והנשמה קוראת רק לצאת שבינינו משהו נקרא הבוקר מתגלה ואיך בגוף את מתרחקת וכמה שבפנים כואב ומה רוצה זה רק ללכת וזה הזמן שלא מרפה וזו האש אשר דורכת זמן שמרפא בין אם נשאר בין אם ללכת או כי לפעמים במסע ומתן מורידים אותנו נמוך וזה קורה ביני ובינה והנשמה שבינינו משהו נקרא Yeah.